זה האדמה שלי, חבוב! שלי! זאת האדמה שלי! אני לא כבשתי, אני קניתי אותה, יש לי את כל האישורים לאדמה הזאת! האדמה הזו בדורות, בדורות! עולה, אתה יודע מה? אנחנו ניפגש בבית משפט! אין בעיה, ניפגש מחר במחוזי, אין בעיה! מה מחזי? במחוזי? בבגץ! אין יותר בגץ, ביטלו את זה! במחוזי! לא, חביבי, וואלה בוא, יש קפה, נשב, נשחוט כבש, נדבר! יש וואלה כבש! אני אתחיל ישר מפינתנו קלמן יודע דברים. קלמן, תסביר את המצב המשפטי של העתירות לבגץ בנושא בעלות על קרקע, ומה המשמעות של הצעד של שרת, ההצעה של שרת המשפטים. עד היום כל היישובים, כל העתירות שהיו במגרון, בעמונה, בכל המקום, בנתיב אבות, בכל המקומות האלה, הלכו ישר לבגץ. בגץ לא בודק בעלות. לא בודק בעלות, לא בודק, לא שומע, לא בודק ראיות, לא בודק... לא שומע עדים ולא שום דבר, ושם אנחנו נשארים במצב שברגע שהמדינה הצטרפה, והצטרפה ברוב המקרים האלה, אלה העותרים, בטענות כאלה ואחרות, שם זה נשאר. באה אילת שקד, אומרת, רק שנייה אחת, בוא ניקח את זה לבית המשפט המחוזי, איפה שסכסוך קרקעות בין שכנים, ביני לבינך, לא היינו שכנים, היה מתברר. יוכרע סיפור שם, אם יתברר שהקרקע של היהודי, אז היא של היהודי, אם יתברר של הפלסטיני, יש של הפלסטיני, אבל קודם כל בואו נבדוק את העובדות. וזה דבר טוב. מעולה. קודם כל, כל הכבוד, אני לא מאמין שהצופים שלנו מבינים שעד עכשיו בגץ לא בודק באמת את הבעלויות והיה מורה על הריסה. אבל אני רוצה להצביע על שני אירועים מרכזיים שקרו במערכת המשפט השבוע. אחד זה מינוי חדש של ראש מחלקת הבגצים, והשני זה הסיפור הזה. יש כאלה שיגידו שהיה פה דיל. כלומר, אילת שקד לא התערבה במינוי של ראש המחלקה, והיא קיבלה את החוק החשוב הזה. החוק שהוריד מאיתנו את העלילת הדם נגד ההתיישבות, את החיבור הלא קדוש בן שלום עכשיו לשופטי השמאל, ששנו את ההתיישבות וחיפשו כל סיבה וכל דרך להרוס, בלי בכלל לבדוק בעלות. עכשיו יהיה בית משפט, יבוא אביב ויגיד זה שלי, יגידו לו, אדוני, תראה שזה שלך, תראה מסמכים. כל הכבוד לאילת שקד. רק עוד רבע מילה, סליחה, רבע מילה, להגיד רק שברוב המקרים הבעיה לא הייתה של שופטי בגץ, אלא של המדינה. שלא ענתה נכון, אז את זה היא שינתה. הפרקליטות התייצבה לצד העותרים הפלסטיניים. נכון, אילת שינתה גם את זה, חייבים להגיד את האמת. אילת שינתה גם את תשובת המדינה. השרה שקד. ועכשיו היא גם משנה את זה. כל הכבוד. כן, ענבל, בינתיים זה הצעה, יודעים פה סביב השולחן הזה, שהמטרה היא באמת לפתור את העניין הזה לא דרך בית המשפט העליון שחשוד בשמאלנות, נגיד, ולעשות את דרך הנוהל הרגיל של הוכחת בעלות. זה יכול לעבור, השינוי הזה? זה יכול לעבור. אי אפשר כמובן להתנער מהתחושה הזו, זאת אומרת, לא אני, מי שמראש חושב ככה, מהתחושה הזו שיש כאן איזשהו צעד כלפי בית משפט עליון, כלפי בגץ, אפילו שהיא אומרת שה המטרה היא גם להוריד את העומס. כך או כך... אף אחד לא מאמין שזה בשביל להוריד את העומס. אבל תראי, בשבוע שעבר... אבל שימו לב שבית המשפט העליון לא דיבר מילה. בשבוע שעבר... שתקו. תראי, בשבוע שעבר הביאו... לא, בעצם זה היה השבוע, היועץ המשפטי לממשלה, והיא את ההנחיה שכל הצעת חוק, כבר בשלב של ועדת שרים לענייני חקיקה, ידונו בשאלה אם להכיל או לא להכיל. אז זה מתכנס ביחד עם זה. נקודה מאוד מאוד חשובה, שופטי המחוזי, הם המועמדים לעליון, והם התעסקו בעתירות האלה, ויכול להיות, מאוד להיות, שיהיה לזה משקל מאוד גדול לגבי עתידם. אריה, לא רואה. מה יש להגיד? הנתונים המספרים שם, אגב, כן, הם כן אומרים שבית המשפט העליון בשבתו כבגץ מטפל ב-1,500 עתירות בשנה, שזה מספר שהוא היסטרי יחסית לעולם, וזה יוריד ממנו משהו כמו 300 עתירות בשנה. יש לזה גם פן פרט. קודם כל, שופטים עליונים מקבלים 70-80 אלף שקל לחודש, שיעבדו. בוא נתחיל בזה. שיעבדו. בית, יש פה ניסיון לרכוש מוטב. כי באמת הימין חושד משום מה ששופטי העליון נגועים בסמלת. גם בזה, מה, לא בדקו בכלל קלמן? בחיים לא בדקו כלום? לא בדקו, זאת עלילה שלי. אני דווקא הייתה כי עורך דין יודע שבירור הראיות במחוזי, הוא אחר, הוא לא דומה בכלל. אני לא זז מהטיעון הזה של התעודות הפוליטיות של שופטי בגץ, אבל זה באמת לא סיפור פה. כי איש שמאל שבא היום ואומר אני מתנגד למהלך הזה, כאילו הוא אומר, אני מתנגד לבירור העובדות. לבירור ההבדל. בסדר, ואני רוצה להגיד לך... אם יבררו שאני קבע שהקרקע פלסטינית, שילכו את זה הפלסטינית. ואני אומר לך שאם יבררו את העובדות טוב, יכול להיות שזה לא ישפר את המצב שלכם. לא יפה, ישפר את העובדות.